אתם נגררים אחרי החברה או אתם גוררים את החברה אחריכם? אם אתם נגררים, אתם קרונות. יבוא קטר כזה, ייקח אתכם לשם. יבוא קטר אחר, ייקח אתכם לשם. אתם קרונות, קרונות מסע. אתם נוסעים רק מה שאומרים לכם. מה אמרו לכם? מעמיסים, מעמיסים, ונוסעים אחרי הקטר. פעם זה אחרי ראש ממשלת זה, ופעם אחרי זה. פעם זה אחרי רבי זה, ואחרי זה. פעם ככה, פעם כל פעם אתה משתנה, למה? כי אתה רק קרון. אבל אם אתה קטר, אתה מוביל את הציבור, אתה מוביל את העם, אתה מכוון את האחרים. אחריך באים להידבק. עכשיו תעריכו את עצמכם, מי אתם? יש צדיקים, אבל הם רחרוכים כאלה. הם מתפשרים, הם מבינים את כולם. הם זה, בסוף הם הופכים להיות כמותם. אבל יש כאלה שאין, אתה לא יכול להזיז אותם ימינה ושמאלה. זה אמרה התורה, לא זז, לא מעניין אותו מה יגידו עולם ומלואו. השם אמר, מה אכפת לי מה אומרים כולם? אני מרים טלפון לשם, זה מה אתה רוצה? שלום. לא, אבל יש לך מתנגדים פה בשכונה, יש כמה מתנגדים. מה זה השטויות? את מי זה מעניין? מה אמר השם? כה אמר השם, כך אמרו הנביאים כל הזמן, כה אמר השם, אין משהו אחר. תזכור, יש לך חובה בעולם, תזכור מה החובה בעולם, ותשתדל להיות קטר, אל תהיה קרון.